בוקר טוב לכם, אנחנו עם החדשות של הבוקר. הסיפור הגדול הבא, חיסון הילדים. ה-FDA האמריקני עשוי להחליט על כך כבר היום. אנחנו נדבר עוד מעט עם פרויקטור הקורונה על איך נערכים בארץ, אם בכלל. בינתיים לא חסרות מהומות פוליטיות, גדולות יותר, גדולות פחות. בוקר טוב לכתבנו בכנסת, נדב אלימלך. בוקר טוב, יעקב, שלום. והקואליציה לפחות, כמו שאמרנו, תלתה תקוות באדיר מילר, אבל מה קורה עם הגיבוש הזה? יש לך איזו אינפורמציה? מה מסתבך שם? כן, דיברנו על יום הגיבוש שצפוי ביום שישי הקרוב, באולמי גריי ביהוד, לאחר שסגרו והוציאו כבר את הפלייר, הפיצו אותו לכל חברי הקואליציה, ואז הבינו שהאולם הזה למעשה הוא אולם לא כשר, אמרו, טוב, אנחנו מביאים קייטרינג מבחוץ, אנחנו לא משתמשים במזון שלהם. תחשוב, גם ממשלה שמשתמשת במזון לא כשר, עוד ממשלה שראש הממשלה בה הוא איש חובש כיפה, אז בכלל הסתבך העניין הזה, אמרו, טוב, אולי נשנה את האולם, אולי נעבור למקום אחר, זה עדיין צריך לומר בבירורים, עדיין לא ברור אם זה יתקיים במקום הזה, אבל אתמול אני חושף שלא כולם מתכוונים להגיע בכלל לאירוע הזה, סיעת רע"מ, שהיא חברה מלאה בקואליציה, הסיעה הערבית שחברה בקואליציה, לא מתכוונת להגיע לאירוע הזה, כי מדובר ביום שישי, יום התפילות של המוסלמים, הם אומרים, זה יום שישי, אנחנו לא נצליח להגיע, מבחינתנו זה יום קדוש, אנחנו לא נגיע לאירוע הזה. זו הסיבה לפחות הרשמית. הציטוט שאני מקבל מהם זה, אנחנו מגובשים גם בלי צורך ביום גיבוש. מהנהלת קואליציה אומרים, הם יבואו, אנחנו סומכים על זה שהם יבואו, אבל בינתיים ברם לא מתכוונים להגיע. אז אתה יודע, יש הרבה מתיחות בקואליציה, הרבה נושאים שיש עליהם מחלוקת, מאביתר ומההכרזה של שישה ארגונים פלסטינים כארגוני טרור, שאתמול העניין הזה מסתבך, כאשר שרת התחבורה, יושבת ראש מפלגת העבודה מרב מיכאלי, אומרת שגנץ פוגע בתדמית של ישראל ובכל העניין הזה של מדיניות ישראל. כלפי חוץ, גנץ עונה לה, יותר נכון מטעם כחול לבן, וחברי כנסת שתוקפים אותה אומרים, עדיף לא להתערב, עדיף לשתוק, ראינו את הציטוט הזה שבוע שעבר שחברת כנסת מכחול לבן, אנחנו רואים שם את המתיחות רק הולכת וגדלה, אז אתה יודע, יום הגיבוש הזה נועד לגבש, אבל לא כולם מתכוונים להגיע. כן, טוב, ובינתיים באופוזיציה נתניהו מתחמם מאהבת ההמונים. כן, כך לפחות הוא אומר, כשהוא יצא מהמספרה, אז ההמונים חיכו לו, אבל אתמול, תראה, בסרטון שמפרסמים עמיתים שלנו בחיי בלילה בקשת 12, אין שם המונים שעומדים עליו, בסך הכל שלושה אנשים, אבל שוב, צריך לומר... בהרחבה בהמשך ונראה את זה. גם צריך לומר, אבל באמת שאי אפשר לדעת אם מדובר בשלושה אנשים או יותר, אבל זה רק הזווית צילום, אבל כמו שאתה אמרת, תדברו על זה בהמשך, אבל כן, הוא באמת מספר שאוהבים אותו ומתגעגעים אליו, וככל הנראה הוא גם צודק, באמת הבוחרים שלו מתגעגעים אליו, אבל מה שיותר, נתניה כשאתה אומר מתחמם, הוא באמת כבר מתחיל לחמם מנועים לקראת הכנס הזה, ונדמה שאולי הכנס עכשיו רק מתחיל, כאשר אתמול למעשה חברי האופוזיציה משחררים את הפקק ומתחילים להזרים חברים גבוהים לוועדות שונות, לא כולם, עדיין לא ממלאים את כל הוועדות, אבל גם סיעת ש"ס, גם סיעת יהדות התורה, וגם שני חברי כנסת מהליכוד, מתחילים להצטרף לוועדות הכנסת, לחלקן לפחות, ויחזרו לעבוד, וזה קורה בגלל החלטת בג"ץ אתמול, שדוחה את העתירה של חברי הכנסת הבודדים מהליכוד, שעתרו נגד תת ייצוג בכנסת. בימינה כבר החליטו מה הם רוצים? באיזה מובן? צריכים להחליט על הרבה דברים. במובן הפוליטי הפשוט. הייתה ישיבת סיעה אתמול, נכון? כן, נכון. אז ראש הממשלה אתמול, נפתלי בנט, בישיבת הסיעה הסגורה, אומר לחבריו, אני לא מתרגש מהביקורת, אנחנו הצלנו את המדינה, אם לא היינו עושים את המהלך שעשינו, אז למדינת ישראל לא היה תקציב, היינו עכשיו נמצאים בבחירות שישיות, הוא אומר, אנחנו הצלנו את המדינה, אני לא מתרגש, לא זלזלתי, לא פגעתי, לא הלכתי בדרך שלא שלי, זה משפטים שאומרת שרת המשפטים, שרת הפנים, איילת שקד הרבה, שהיא לא הלכה נגד הדרך שלה, רבים מהמצביעים וגם אפילו מחברי הרשימה יגידו שהם בהחלט הלכו נגד האמירות שלהם ונגד ההחלטות שלהם ברגע הקמת הממשלה, אבל זה מה שלפחות נפתלי בנט רוצה לשדר לחבריו,
שלא ילכו ולא יבזלו ולא יחששו מבחירות עתידיות. הוא אומר, אנחנו הצלנו את המדינה, יש לנו עוד שנים ארוכות לפנינו, לשקם מה שנקרא, אנחנו לא פגענו, אנחנו הצלנו את המדינה. ככה נפתלי בנט לחבריו. נדב אלימלך, תודה לך, בוקר טוב. תודה. ואפרופו דברים שהזכרת, חברת הכנסת אמילי מואטי ממפלגת העבודה, בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב, מה שלומך? בסדר גמור, אני מקווה ששלומך גם טוב. שלומי נהדר, תודה. מצוין, כי ממטבחו של שר הביטחון נמסר לתקשורת שאתן מפריעות למלחמה בטרור, האומנם? יש לי נטייה לא לקבל ציונים משותפים שאני דווקא מעריכה. בני גנץ, שאגב, מפלגתו מתבססת על המצביעים שלנו, יודע שלנו כמו לא הקואליציה הזאת חשובה, ואין שום טעם בהכנסת אצבע בעין כדי לקרוץ ימינה. אצבע בעין זה ההחלטה שהוא קיבל, שמערכת הביטחון קיבלה, או הדברים שנאמרו? זה לא החלטה. זה כל הדינמיקה של השר מכן. אין בצורך. לא אני שירתתי בזה, אני הייתי במוסד, אני פשוט ראיתי את כל ה... לא התערבתי בזה. אבל הצצתי בטוויטר וראיתי את כל הדינמיקה, ואני מאוד לא אוהבת אותה. אני לא רואה בשום טעם. בסופו של דבר אנחנו חולקים את אותה קואליציה. הקואליציה הזאת חשובה מדי כדי לריב. ואני לא מוצא טעם. אגב, גם לא במיוחד בהחלטות האלה. חרף העובדה שאני ממש תומכת עליו בעניינים האלה, ואני מקווה שהוא בדק ושהוא יודע על מה הוא מדבר. אבל אני לא רואה בזה טעם, יעקב. לא... אז, כאילו, אם ציפית לרעיון עכשיו, כזה, אני רוצה לשאול אותך לגופו של עניין. סליחה? לגופו של עניין, על מה המאומה באמת? זאת אומרת, מערכת הביטחון וזרועות המודיעין בדקו, חקרו והגיעו למסקנה שמדובר בפעילות תומכת טרור. מה דחוף להטיל בהם ספק? מה קרה? אני חושבת שאני יודעת על מה העניין. ואני אשתף אותך. אני חושבת שאני יודעת על מה העניין. חצי העניין הוא שזה נעשה שהגורמים החברים בקואליציה, קרי אנחנו, קיבלנו את זה לאחר מעשה, כבר קראנו על זה בתקשורת. ויש איזושהי מחשבה שנגיד מרב מיכאלי כחברה בקבינט הביטחוני, היה ראוי שהיא הייתה מעודכנת לפני, אני כחברה בוועדת חוץ וביטחון, היה ראוי שהייתי שומעת לפני משהו, אבל זאת אומרת, אני באמת לא בא לי להתעכב על זה. ודבר נוסף שאני ככה חושבת, אבל זה לא יקרה בממשלה הזאת, שמכיוון שאנחנו הצד החזק בסכסוך, ראוי שאנחנו גם נהיה אלו שנהפוך כל אבן כדי להגיע להסדר מדיני עם הפלסטינים. אבל זה שמה בצד. בסדר, זו האידיאולוגיה שלכם, הכל טוב ויפה, אבל אז על מה בעצם אנחנו מדמים עכשיו? יש פה מהלך שהוא על פניו הוא ממש מקצועי, זאת אומרת, מערכת הביטחון והשב"כ החליטו שיש פה פעילות טרור. על כן. למערכת יש נדבכים נוספים. ומכיוון שאנחנו לא נפגשנו עם הגורמים בשבת, ומכיוון שזה לא יתגלגל ועדת חוץ וביטחון, ומכיוון שזה לא יתגלגל לקבינט המדיני-ביטחוני, אז אתה יכול להבין את העובדה שזה האם זו החלטה ברמה שצריך לנהל עליה דיונים בקבינט ולעשות ממנה, את יודעת, פרשה גדולה? יושבת ראש המפלגה שלי חושבת שכן, אני נוטה להסכים. אבל מצד שני, הטענה ש... כן. אני חייבת להגיד לך משהו, אתה מוכרח לסלוח לי. אני חושבת שאנחנו מבזבזים את הזמן בדיוני סרק. הממשלה הזו מורכבת מכל מיני מפלגות. חלקן, רובן, סופר מחויבות לה. ועסוקות בענייני פנים ובלא לא לדחוף אצבע בעין אלה לאלה. וחלקם, לפעמים, חלק מהחברים, לא המפלגות, מרגישים שהם עדיין צריכים לעשות פוליטיקה על חשבון דברים חשובים שאנחנו צריכים לטפל בהם. אני שייכת לצד הראשון. על כן, אם נורא תרצה, נוכל לדבר על התוכניות, על מה הלאה, וחינוך חינם מגיל 3 חודשים.
על מה אני יכולה לדבר איתך? על 30 מיליון שקל תקנים לפסיכולוגיה הציבורית? אתה רוצה לדבר על הכבושה? מי שאלה את הנושא הזה לכותרות וחילופי הדברים, זה מרב מיכאלי והמפלגה שלך. לא, מי שאלה את הנושא הזה, לא. מרב הגיבה לנושא הזה. מי שאלה את הנושא הזה לכותרות, זה מן הסתם המהלך עצמו. אז אי אפשר להתעלם ממהלכים ולהתייחס רק לשורה התחתונה, רק לכותרת. נכון? אתה יודע את זה הרי. אנחנו נכנסים פה לאיזה לופ לוגי, אבל אני חושב שדברייך הובלו ואני רוצה להודות לך. גם לפוליטיקאים. אמילי מואטי, חברת הכנסת ממפלגת העבודה, הרבה תודה ובוקר טוב לך. בוקר מצוין, מתנהל להתראות. תודה. האם ה-FDA יאשר היום חיסון לילדים מעל גיל 5? שאלת השאלות של התקופה הקרובה, איתנו פרויקטור הקורונה, פרופסור סלמן זרקא, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. עברו כמה ימים מאז שזוהה פה התת נגיף של הדלטה, מה למדנו בינתיים? הובחנו בארץ 7 מקרים. ביום שישי האחרון קיימנו שיח מקצועי עם אנשי הבריאות, בכירי הבריאות של בריטניה. שם התת וריאנט שהוא בא מדלטה נמצא בכ7-10% מהמקרים. כאמור אצלנו זה רק 7 מקרים. הבריטים מתרשמים שהוא יותר מדבק בסדר גודל של כ10-15%, אבל לשמחתנו החיסון שיש לנו, החיסון שקיים גם בבריטניה, אסטרזניקה, שהתחלנו גם לתת אותו בישראל ביום חמישי האחרון, מתגבר על התת זן הזה, ולכן הבא עבורנו איזושהי אזהרה שהנגיפים עדיין משתוללים בעולם, ואנחנו עדיין נדרשים לזהר חלילה וחס מהגל החמישי. אוקיי, אבל בסך הכל החדשות טובות, ויש תרופה למכה הזאת. אם ה-FDA יאשר היום חיסון ילדים מעל גיל 5, כמה זמן להערכתך עד שתתקבל החלטה פה בארץ? אני מאמין שה-FDA יאשר. אנחנו לא מחכים ל-0 ו-1, אנחנו מחכים להבין מה התנאים, על איזה דגישים ייתן ה-FDA. אני מניח ששבוע לאחר מכן, סדר גודל כזה, נתכנס בארץ, בוועדה מייעצת לחיסונים, בצטה מצוות הטיפול למגיפות, ונקיים דיון לגבי הבאת החיסון לישראל. הנחת העבודה זה שבחצי השני של נובמבר, סדר גודל של פחות מחודש, החיסונים יהיו בארץ ויהיה אפשר להציע אותו להורים. כן, ואז יתחיל פה ויכוח שחבל על הזמן, ואני רוצה לשאול אותך, האם נוכח העובדה שאנחנו רואים לאן הדברים הולכים, החיסון עובד, הנתונים טובים, ה-FDA כנראה בכיוון חיובי, האם יש כבר אסטרטגיה איך לשכנע את ההורים ואת ילדיהם להתחסן פה בחודשים הקרובים? אז האסטרטגיה הראשונה זה להביא את המידע הנכון, השקוף, המדויק, לטובת הציבור ולטובת ההורים. כחלק מדיוני הצט"ם יש בהחלט, אנחנו ממש בוחנים את זה כרגע, יש כוונה שהדיונים המקצועיים יוצגו לציבור והציבור יוכל להיות חלק מזה, יחד עם איגוד רופאי הילדים, יחד עם בכירי המשרד. אנחנו נביא את כל המידע כפי שכרגע יש לי את ההזדמנות אצלך לציבור. חשוב להבין, המחלה בקרב ילדים אמנם יחסית קלה, אבל לאחרונה עסקנו עם תופעות שקשורות למצבים מאוד קשים, אפילו מסכני חיים, כמו מה שנקרא בימס, שזה התופעה של פגיעה במערכת החיסון אחרי מחלה, לא אחרי חיסון, אחרי כ3 שבועות למחלה קלה. הילד יכול להופיע עם מחלת חום, וחלילה זה יכול להגיע לאקמו, וראינו גם ילד בן 16 שלא התחסן וזה נגמר במקרה פטירה מצער, כך שגם כולנו כבר יודעים לדבר על הלון קוביד, על אותם תופעות של פגיעה בזיכרון, פגיעה בריכוז, עייפות, שקורה גם אצל מבוגרים וגם אצל ילדים. חיסון הילדים חשוב לילדים, חשוב למבוגרים,
ונכון להביא את כל המידע העדכני לטובת ההורים. כן. אגב, מה עם חיסון המבוגרים? מה הנתונים? זה מתקדם קצת? הבוסטר? אלה שלא התחסנו בכלל? אנחנו כבר בסדר גודל של מעל 3.9 מיליון איש שקיבלו את המנה השלישית. אני חושב שזה מגיע שפו גדול לאזרחי ישראל. להזכיר שהתחלנו ראשונים בעולם, ראינו את התופעה של התפוגה של שתי מנות, והיינו הראשונים לנקוט בצעד של מנה שלישית, וקיבלנו על זה ביקורת, והיום כל העולם הולך בדרך הזאת, ואזרחי ישראל האמינו במדיניות, ואני מאמין שבמהלך השבוע הקרוב נגיע ל4 מיליון איש. יש לנו עדיין קרוב למיליון, מיליון ו200,000 אנשים שהם נדרשים, הייתי אומר, זכאים למנה שלישית, שאנחנו נמשיך יחד עם קופות החולים, יחד עם פיקוד העורף, להנגיש להם את החיסון, לבוא עם ניידות החיסונים. אנחנו כרגע שבועיים עובדים ב-12 יישובים, ערים, באר שבע, נתניה, ירושלים, חיפה, עם איפה שמצאנו מספר שכונות, שיש שם צבר של אוכלוסייה שלא התחסנה בכלל. ההתרשמות שלנו זה אוכלוסייה אולי דחיינית, שלא הגענו אליה בתקשורת הרגילה, אוכלוסייה בקשיי יום, ואנחנו לא רוצים לוותר על אף אחד, אנחנו רוצים להגיע לכל אדם ולציע לו את החיסון עד לדלת, ואני מאמין שרבים יקבלו את החיסון. פרופסור סלמן זרקא, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. יום טוב, כל טוב. בואו נחזור קצת לענייני הפוליטיקה. יובל קרני, ידיעות אחרונות, ערוץ כנסת, בוקר טוב יובל. שלום, בוקר טוב יעקב. תגיד, החריקות האלה בקואליציה, זה באמת רציני? לפעמים נראה שהם ככה, כל אחד משתעשע ורוצה לצבור קצת תמיכה אצל מה שנקרא הבייס שלו והאוהדים שלו. זה באמת רציני? זה עמוק? אני דווקא מאמץ את הפרשנות שלך, שמדובר פה גם קצת במשחק שנועד להראות שכל אחד נלחם על חלקת אלוהים הקטנה שלו בתוך קואליציה בלתי אפשרית. זה גם טוב להראות שכל אחד עושה את כל המאמצים כדי להילחם ולא מוותר, אז אתה רואה גם באמת את סף, את רף ההתבטאויות והמאבקים הפנימיים. הרף הזה עולה לראשונה מאז אמצע יוני, כינונה של הממשלה החדשה הזאת, אני לא זוכר כאלה התבטאויות, ראינו את זה אפילו אתמול בהתגוששות, אתה יודע, בתוך סופר הטנק, אתה יודע, ממש בתוך הטנק עצמו, באותו דגם אפילו, בין מפלגת העבודה לבין כמובן שמרב מיכאלי. אמרה פה חברת הכנסת מואטי לפני 5 דקות שגנץ תוקע להם אצבע בעין, שמע. תראה, קודם כל, תכף נגיד איזה מילה על גנץ, אבל אני חייב להגיד לך שאני לא מבין את העיסוק של מפלגת העבודה, כאילו הדבר הכי חשוב שיש כרגע במדינת ישראל זה להתעסק ב6 ארגוני זכויות אדם, עם כל הכבוד לארגוני זכויות האדם ולנושא הזה שנמצא על סדר היום, זה לא באמת הנושא העיקרי שאיתו מתמודדת הממשלה הזאת, ומרב מיכאלי, והצטרפו אליה גם עומר בר-לב, השר לביטחון פנים, והשר נחמן שי, הצטרפו אליה בביקורת כלפי כחול לבן. צריך להגיד, זה היה הנושא הראשון שמרב מיכאלי פתחה אתמול את ישיבת עשייה, כאילו אין עוד נושאים על סדר היום, וזה כנראה באמת אלה את חמתו של בני גן, שנמצא בכלל באיזושהי שליחות בחוץ לארץ, שאתה יודע, אני לא זוכר את בני גנץ כלפי קולגה שלו, שותפה בתוך המחנה עצמו, נותן תגובה כזאת, שהוא מציע למרב מיכאלי ללמוד את החומר ולקפות הפרטים, ושלא תפריע למאבק במלחמה בטרור. אגב, רק נגיד שמרב מיכאלי אתמול סיפרה שהיא הולכת להיפגש אתמול בערב, הייתה אמורה להיפגש אתמול בערב עם ראש השב"כ, כדי לקבל את הפרטים בדיוק על הנושא הזה, ואף תיתן את דעתה האם ההחלטה של בני גנץ מוצדקת או לא, אבל זה בהחלט נושא שמעורר ככה הרבה מאוד אינוחות בקואליציה. בני גנץ, אתה יודע, מה שקורה עם בני גנץ, זה סיפור מעניין, אני חושב שבני גנץ פשוט מרגיש חופשי לעשות ולהתבטא ולהגיד מה שהוא רוצה, אין עליו את כל המשקולות שהיו עליו בתחילת דרכו הפוליטית. אתה יודע, כשבני גנץ לפני 4 מערכות בחירות הצטרף לחיים הפוליטיים, ככה אמרנו, לא משופשף ולא מבין ולא יודע, ומי זה בני גנץ לעומת הקילר גבי אשכנזי, ו-
והנה בני גנץ עושה פוליטיקה, יודע לעשות פוליטיקה, הוא גם למד מהר לעשות פוליטיקה, הוא מבין שהכוח כן. שלו במשקל הזה, היה, לו, בממשלה, מאוד היה גדול. לו סטאז' קשה, תשמע. כן, היה לו סטאז' קשה, ואתה יודע, מה שלא הורג מחשל, אז הנה, הוא, בעניין הזה הוא מראה שבאמת יודע גם להיות פוליטיקאי, גם עם סכין בין השיניים שצריך להיות. אגב, מוזר שאת הסכין בין השיניים הוא מפנה דווקא לשותפיו בתוך המחנה. כן. אז זה כנראה נשאר לו קצת מתקופת הזוגיות עם נתניהו, מה שמביא אותנו ליושב ראש האופוזיציה. מה איתו? זהו, האמת שאתמול הייתי בישיבת סיעת הליכוד, וגם המשפטים הראשונים שאמר נתניהו, זה סיפר על החוויה שהייתה לו אצל הספר בתלפיות. אתה יודע מה, יעקב, אני מניח שיש לנו את הקטע, בוא נראה קטע ונדבר עליו מיד. אני הסתפרתי עכשיו. הלכתי לספר שלי בתלפיות, יצאתי מהמספרה, אי אפשר היה לזוז. עמדו שם אנשים בחוץ, כל השכונה התרכזה, ואנשים קוראים בקול, אנשים בוכים, אנשים זועקים, ואני לא זוכר דבר כזה. טוב, האמת שהוא... בהחלט מעניין, כן. כנראה הדבר הזה לא... כן. אז הוא לא זוכר דבר כזה, כי כנראה זה לא באמת קרה. עכשיו תראה, בוא נגיד משהו. אתמול, אני ראיתי את הדברים האלה קצת תמתי ביני לבין עצמי, אפילו צייצתי את זה, וזה הפך להיות איזה אירוע עם טראפיק מאוד מאוד גדול, כי זה גרם לאיזשהו שיח. ואז מה שראינו אתמול, צילומים בחדשות 12 בתוכנית של נדב בורנשטיין חי בלילה, ראינו שמדובר באחד או שני אנשים שניגשים אליו, מדברים איתו, ושכונות, כן, זה, אנחנו רואים את זה ממש על המסך. נתניהו תיאר תמונות אחרות לחלוטין, הוא תיאר שכונה שלמה שיורדת, והוא לא ראה דבר כזה מימיו, התקהלות רבתית, התקהלות המונית של אנשים שבחו, קראו קריאות שבר לנתניהו לחזור. עכשיו תראה, בוא נגיד משהו גם לזכותו של נתניהו. פוליטיקאים אוהבים להגזים ואתה יודע, ולהעצים דברים, הרבה פעמים כן פוליטיקאים, יש איזה... יש איזה בעיית אגו לפוליטיקאים שהם כל דבר קטן רואים צל הרים כהרים, אבל כנראה אצל נתניהו זה קצת אפילו בגדר הפנטזיה, כי באמת התיהור שלו בישיבת הסיעה הוא תיהור אחר לחלוטין ממה שאנחנו רואים, ועם כל זה עדיין צריך להגיד שנתניהו, אני לא יודע למה הוא צריך להשתמש בזה, כי הוא באמת פופולרי מאוד גם היום, בטח בקרב בוחרי הליכוד והימין, אבל יש לו לפעמים קצת מושג של פרספקטיבה קצת שונה על הדברים שקורים במציאות, וזה באמת ראינו אתמול גם בנאום שלו, ואחר כך בתמונות שהראו בטלוויזיה. כן, יפה, ניסוח יפה, פרספקטיבה שונה על הדברים שקרו במציאות, רשמתי לפניי. יובל קרני, תודה לך, בוקר טוב. ביי, להתראות. להתראות. בואו קצת נדבר על עניינים אסטרטגיים, איראן, ישראל ושאר העולם. איתנו ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי, אלוף במילואים עמוס גלעד, בוקר טוב לך. בוקר טוב. מתפרסם עכשיו שהאיראנים הפעילו טילים נגד מטוסים ישראלים בסוריה. מה אתה מסיק מזה? מה אתה מסיק מהפרסום עכשיו? זה איראנים, אבל יכול להיות שזה באמצעות הצבא הסורי, שהם הצבא הסורי חדור לעומקו על ידי האיראנים, וזה נראה יותר סביר. הכוונה היא שהם משפרים את יכולות ההגנה האווירית והפגיעה במילים פשוטות בחיל האוויר. זה מה שהאיראנים חותרים. חיל האוויר נראה, בוא נאמר, עוצמתי מאוד, הוא עוצמתי מאוד, ובשלב זה הוא מצליח לטפל באיום, אבל זה איום שצריך לקחת אותו בחשבון ברצינות, וכנראה בכך לוקחים אותו. לא כנראה, לוקחים אותו ברצינות, ומתרגמים אותו ליכולות פעולה, אבל זה משקף את תמונה כוללת של האיום האיראני המתעצם, שהוא בעצם בשני צירים. איום על ישראל במדינות מתפוררות כמו לבנון, סוריה, עיראק, תימן, ששם באמצעות בני חסות, ארגונים שפועלים בחסות האיראנים, הם מנסים לפגוע בישראל ולפנות בעיקר יכולות פגיעה בישראל באמצעות רקטות, טילים, מטוסים ללא טייס לאחרונה. והמסלול השני זה לפתח יכולת שתאפשר לאיראן להיכנס למועדון המדינות הגרעיניות כמדינת צו גרעינית. מדינת צו גרעינית, כלומר מדינה שאומרת יש לנו יכולת לפתח עוצמה גרעינית כחלק מההתעצמות שלנו,
ויש להם כמובן גם כוונות וגם מימוש של הכוונות התוקפניות כלפי מדינות ערב מרכזיות, בראשם סעודיה במזרח התיכון, וביסוס מעמד איראן כמעצמה אזורית. אבל היעד המרכזי שלהם שהם מצהירים עליו השכם והערב ומתכוונים לו, זה שישראל צריכה, מה שנקרא, הם צריכים לחסל את ישראל, זה היעד המרכזי, כמו שישראל לוקחת את זה כאיום מרכזי. כן. הדיבורים כאן בישראל, הרבה דיבורים בזמן האחרון על הכנות מחודשות לתקיפה באיראן, זה עושה רושם על האיראנים לדעתך? תראה, מה זה משקף בעצם? זה משקף בכך שהאסטרטגיה של הממשלה הקודמת נכשלה. כלומר, במובן הבא, בנושא הגרעיני. זאת אומרת, היה הסכם בין איראן לארצות הברית. הסכם גרוע, אמנם, אבל יותר טוב מגרוע ממנו היה דר הסכם. ההנחות כנראה היו שאיראן תהיה נתונה לסנקציות והמשטר יקרוס ויחלש, וההנחות האלה התבדו. צהל על בסיס ההסכם התמקד בחזית, כלומר סוריה, לבנון, מדינות דומות. המוסד, לפי מה שפורסם, חלק לקחו אחריות, התמקד במבצעים מאוד מרשימים באיראן, ובמבחן התוצאה איראן לא נשברה. בביטול ההסכם הוא שגיאה חמורה, כי האיראנים, מאחר וההסכם בוטל, אז הם ניצלו זאת כדי להתקדם בקידום התוכנית המסוכנת שלהם ליצירת יכולת צבאית גרעינית. עכשיו, מה שאתה שומע בארץ, זה בעצם בתרגום שלי, זה כך. הזנחנו את הנושא. זה לא רק שלי, אתה יכול להבין את זה מדברי המנהיגים. אני מנתח את הדברים, לא אם האיראנים okay. מתרשמים או לא. האיראנים מתרשמים מיכולות. אבל זה לא מספיק שאתה בונה יכולות, שזה כנראה ייכנסו לתהליך הזה עכשיו, וזה לוקח זמן, אלא גם אתה צריך תאום אסטרטגי עם ארצות הברית. ארצות הברית אומרת, אנחנו רוצים פתרון דיפלומטי ולהחזיר את האיראנים להסכם, אבל האיראנים לא חוזרים להסכם, הם מושכים זמן, כי גם אם הם יחזרו להסכם, הם בוודאי יגידו, מה שהשגנו עד כה זה כבר לא בהסכם החדש. וזה מצב מסוכן, אין עליהם, ארצות הברית לא מאיימת עליהם באופציה צבאית, וארצות הברית גם אמרה, אנחנו נמנע נשק גרעיני, קרי טיל ובראשו פצצה. בעוד שהאיראנים כרגע, הם כנראה מתמקדים, ככל שניתן להבין, אבל צריך להיות פה זהיר מני הפתעות, לבניית יכולת שתאפשר להם לפתח נשק גרעיני, ועד אז להיכנס למועדון מדינות סף גרעיניות, כלומר כאלה שיכולות בחפוף להחלטה, לתוך פרק זמן קצר, ליצור את או לבנות את האיום האסטרטגי. עכשיו זה באמת האיום המרכזי על ישראל, זה איראן בשני הממדים, האזורי והגרעין. והכוונות המרושעות שלהם, שהם הדלק שמניע אותם, למרות שעל פי סדרי עדיפויות הפנימיים של איראן, הם היו יכולים להשקיע את הכסף בשיפור המצב הפנימי הקשה באיראן, הכלכלי, החברתי, התשתיתי וכו'. כשראש הממשלה בנט אומר שהייתה הזנחה בעניין האיראני והייתה הידרדרות בהרתעה ובתוכניות, ומנגד ראש המוסד לשעבר כהן אומר שלא, למי צריך להאמין? תראה, מה שראש הממשלה אומר, הוא משקף את התוצאה העגומה של המדיניות שלא הצליחה. אני חוזר שוב, אנחנו, המוסד פעל באמת במבצעים מרשימים ביותר, אני מדבר על אלה שלקחו עליהם אחריות ועל אלה שפורסם שביצענו ולא לקחנו אחריות. באמת הפעילות הייתה מרשימה, אבל המבחן היחיד שקובע זה מבחן התוצאה. במבחן התוצאה באמת ארצות הברית השתכנעה תחת טראמפ, או הגיעה למסקנה, ואולי תרמנו לזה, לזנוח את ההסכם ולבטל אותו באופן חד צדדי. אישית אני חושב שביטול חד צדדי של הסכמים הוא מסוכן, יש, יכול להיות תקדים לעוד דברים, אבל אין לנו זמן להיכנס לזה. בסוף, במבחן התוצאה, איראן מתקדמת בפרויקט הגרעין הצבאי. פרויקט הגרעין הצבאי זה עדיין לא נשק, אבל זה, ככל שאתה מתקדם, זה כמו אחד שרוצה לקפוץ לגובה 2 מטר, הוא בונה רמפה של בגובה של 1.80 מטר. בסוף אתה תהיה תלוי יותר ויותר בהחלטה שלהם. ארצות הברית הנוכחית אומרת, אנחנו רוצים למצות אופציות דיפלומטיות. אין איום בפעולה צבאית למרות יכולות הפעולה המרשימות. סדרי העדיפויות בארצות הברית השתנו באופן מהותי. העדיפויות המרכזיות זה הנגיף, הכלכלה, הסין, האקלים. באיראן הם אומרים, אנחנו נמנע נשק גרעיני, ורוב מלי אמר רק אתמול בתדרוך, אנחנו רוצים למצות את הדיפלומטיה. עכשיו, האיראנים הם לא...
זאת אומרת, הם מסתכלים סביב, הם אומרים, אנחנו מתקדמים, איום ממשי עלינו כרגע אין, סין היא בעלת ברית, רוסיה היא בעלת ברית, ואז השאלה היא מה אנחנו עושים. אז למעשה, מה שראש הממשלה אומר, נבנה יכולת, אכן יקצו לזה תקציבים, זה לוקח זמן, והדבר החשוב לא פחות, זה לקבל גיבוי אסטרטגי לכל דרכי הפעולה הנדרשות מארצות הברית, כי בסופו של דבר, במרחב הרגיש הזה, אתה חייב תאום אסטרטגי עם ארצות הברית. כן. עמוס גלעד, אני מודה לך מאוד, תודה רבה לך, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אנחנו עכשיו עם ההפיכה הצבאית בסודן. זה לא היה מפתיע יותר מדי, צריך לומר, אבל הזווית הישראלית מעניינת במיוחד. אנחנו אומרים בוקר טוב לך, עמנואל אלבאז פלבס, מגישת משחק חוץ כאן בערוץ כנסת. בוקר טוב. בוקר טוב, יעקב. בואי נתחיל עם מה בדיוק קרה שם, במדינה הזו שיש בה עשרות מפלגות וצבא אחד חזק. כן, וזה יותר מסובך באמת מהפיכה צבאית, כלומר הצבא מגיע ותופס את השלטון מידי השלטון האזרחי, כי למעשה הצבא כבר היה בשלטון, זה התחלק חצי חצי בין הכוח האזרחי לבין הצבא, וזה קרה ב-2019 כשהרודן עומר אל-בשיר הופל על ידי הרחוב, בסוף שלושה עשורים של דיקטטורה. ואז ההחלטה הייתה ב-2019 להקים איזה גוף שיהיה בעצם השליט הזמני עד לתהליך של דמוקרטיה להגיע לבחירות ב-2023. ובראש מה שנקרא המועצה הריבונית השלטת בסודן עמד ראש ממשלה, שהוא ראש ממשלה מהמישור האזרחי, עבדאללה חמדוק, ואתמול הוא נעצר ונלקח יחד עם שרים שלו ויועצים ורעייתו, נלקח למקום לא ידוע, לאיזה מעצר בית במקום לא ידוע, ונלקח על ידי עבד פתח אל-בורן, שהוא בעצם היה מי שעמד בראש המועצה הריבונית הזו. זאת אומרת, האיש הזה כבר שלט, כן, במידה מאוד רחבה בסודן. אל-בורן הוא גנרל, מי שרואים עכשיו על המסך, כמה שעות אחרי בעצם שהתחילו הדיווחים על הפיכה, משהו שקורה בסודן, אז הוא מתייצב מול המצלמות, והוא מבשר שהוא, בפרפרזה, חשוב לו לשמור על יציבות השלטון, והוא מחויב לבחירות ב-2023 ולהסכמים הבינלאומיים, וזה גם קשור לזווית הישראלית, אנחנו תכף נחזור לזה. והוא אומר שלמען האומה בעצם, אז הוא נאלץ לקחת את הכוח בידיים שלו. עכשיו, הכתובת הייתה להכיר. כל זה קורה על רקע הפגנות ואי שקט שנמשך הרבה זמן כבר שם, הפגנות, הפגנות נגד הצבא, בעד הצבא, הצבא בשלטון, מצד שני, זה באמת, יש שם בניסיונות הפיכה כל כמה חודשים, פוליטי מסובך מאוד. כן. ומה שחשוב זה גם כמה שעות לפני כן, אולי חשוב לציין שהשליח האמריקני לאזור, ג'פרי פלטמן, היה במשרד של בורן, של הגנרל, ונרמז לו שם על משהו שקורה, והוא הסביר שיהיו השלכות נוקשות של ארצות הברית, אם כך יקרה, ואכן היום. אז זהו, זה מביא אותנו למשולש המעניין הזה של ישראל, ארצות הברית וסודן, כי הרי יש תהליך של נורמליזציה ביחסים עם ישראל מאז ההפיכה, כן. והאמריקאים עכשיו ככה שולחים כל מיני איתותים של רגע, בואו נבדוק מה קורה, נכון? אז בעצם לפני שנה בדיוק, כן, הייתה הכרזה להתחלה של תהליך נורמליזציה בין סודן לישראל, כמובן בתיווכי ארצות הברית, וחלק מהדבר הזה הוביל את ארצות הברית להסיר את סודן מרשימת מדינות המממנות טרור ולהתחייב לסיוע כלכלי אדיר, ואתמול ארצות הברית מודיעה שבעקבות ההפיכה הצבאית היא לא תעביר, היא כרגע מקפיאה סיוע כלכלי של $700 מיליון. זה נורא נורא חשוב, כשסודן אומרת שהגנרל אל-בורן אומר, אנחנו עדיין מחויבים להסכמים הבינלאומיים, הוא אומר, אנחנו עדיין מחויבים כמובן להסכמי נורמליזציה בין היתר, ולהסכם שלנו עם ארצות הברית, וזה אומר שאנחנו מצפים לקבל את הכסף, ולארצות הברית אומרת, כפי שציינת, לא כל כך מהר, זה לא היה הסכם. ואתמול, בתדרוך היומי של ה-State Department לכתבים, אז עלתה השאלה הזאת,
והתשובה הרשמית של ארצות הברית הייתה שכרגע צריך לעשות הערכת מצב מחודשת כדי להבין מה קורה בשטח, כך שלא הודיעו שלא תהיה נורמליזציה, או שכן תהיה, או שמקפיאים את התהליך, אבל צריך ללמוד את הכוחות בשטח, האם אכן המטרה היא להגיע לבחירות ב-2023, האם הצבא מוכן באמת לתת כוח לחברה האזרחית, וצריך לציין פה שאולי העיתוי הוא לא מקרי, כן? כי הגנרל אלבורן מצדיק את המעשים שלו בכך שנורא חשובה לו היציבות בסודן, ושהיריבויות הפוליטיות, הפנימיות והאגו מנעו בעצם את המצב הטוב לאזרחים ולאומה, אבל צריך לציין שהוא היה אמור להשאיר את מקומו במסגרת ההסכם הזה שמוביל את סודן לדמוקרטיה, הוא היה אמור להשאיר את מקומו ואת השליטה שלו במועצה הריבונית לדמות מהחברה האזרחית. כך שיכול להיות שאיש צבא... בואי נסגור את זה ונקרא לזה, נקרא לזה הסכם קואליציוני חליפי נוסח סודן, משהו כזה, שיפוצץ פה בינתיים. תיקום יפה. אמנואל, תודה לך, בוקר טוב, נתראה במשחק חוץ, תוכניתך בערוץ הכנסת. תודה, יעקב. תודה. ועכשיו אנחנו עם היום בכנסת. היום מציינים במשכן את יום הבטיחות בדרכים, ויש בהחלט על מה לדבר ומה לעשות בעניין הזה. איתנו נחמה לאור דרורי מהרשות לבטיחות בדרכים. בוקר טוב לך. שלום יעקב. אתם מגיעים לכנסת באמת נוכח עלייה חדה בתאונות הדרכים, במספר ההרוגים. למה זה קורה? מה קורה בתקופה האחרונה? נכון, באמת אנחנו עדים לשנה קשה, הקשה בארבע השנים האחרונות בתחום של הבטיחות בדרכים. עד הבוקר נהרגו בכבישי מדינת ישראל 301 בני אדם, באמת נתון כואב. אז בעצם הדבר הראשון שצריך לעשות זה לנתח מה קורה, איפה נהרגים, מה המספרים האלה מלמדים אותנו. אז אני יכולה להגיד כך, האוכלוסייה, שלושת האוכלוסיות הפגיעות ביותר בתחום הזה של התעבורה, זה הראשונים האופנוענים. האופנוענים בשלוש שנים האחרונות חלה עלייה גדולה בכלים האלו, בכבישים, ואנחנו מגיעים עד בשלב הזה למצב שבו רבע מההרוגים שלנו הם בעצם רוכבי אופנועים. מספר ההרוגים הם 76 הרוגים מתחילת השנה. זאת אוכלוסייה הראשונה שאנחנו צריכים לטפל בה. אוכלוסייה... לא כולל קורקינטים ודו גלגלי אחר, לא, כן? לא, עוד לא, עוד לא. נכון שגם בהקשר הזה מתחילה עלייה, הכלים האלה מתחילים להיכנס לתוך המרחב התעבורתי, אבל הם לא המובילים מבחינת ההרוגים. אוכלוסייה פגיעה נוספת זה הולכי הרגל, שמהווים רבע נוסף מההרוגים, הם אוכלוסייה פגיעה, ואוכלוסייה שלישית היא בעצם נהגי הרכב, הם רבע נוסף. שאר ה-17% שלא דיברתי עליהם, יעקב, הם באמת, חלק מהם זה האופניים, הרכבים החדשים, הממונעים ולא מרושיינים, הקורקינטים וכו', וגם מסעיות ואוטובוסים. אז זה בעצם הניתוח של המצב. לפני שאני אומרת מה עושים, אז צריך לראות מה בעצם הנתונים, מה הבעיות המרכזיות שישראל צריכה להתמודד איתם. אני אוסיף עוד נתון אחד... עוד רגע בנתונים... את מדברת על שנה שלא כוללת סגרים וקורונה, נכון? נכון. כלומר, שנה שלפניה הייתה מתונה יותר. נכון. אז אני אגיד משהו על תקופת הקורונה. הציפייה שלנו הייתה מטבע הדברים, שכאשר אנשים לא יוצאים לרחוב, כולנו היינו בסגרים בתוך הבתים, תאונות הדרכים ירדו בצורה משמעותית. אז נכון, נומינלית, מספרית, היו בשנה שעברה, ואולי בתחילת השנה הזו גם, קצת פחות תאונות דרכים, אבל צריך לזכור שאם מנתחים את זה לפי מספר הקילומטרים שאנחנו נסענו בכבישים, בכל זאת במסגרת הסגרים, אנחנו מקבלים נתוני היפגעות הרבה יותר גבוהים. זאת אומרת, מי שיצא אל המרחב התעבורתי, היה כנראה לחוץ יותר מכל מיני נושאים שקשורים בקורונה, ולכן תאונות הדרכים פר קילומטר עלו. היה לנו יותר עבירות תנועה שקשורות למהירות, לבריונות, לנסיעה לא זהירה בכביש וכו'. אז גם תקופת הקורונה
הייתה תקופה מסוכנת בכבישים, אבל השנה הזאת רובה לא אופיינה בסגרים, ולכן אנחנו מדברים על מספרים מאוד מאוד גבוהים, המספר הגבוה ביותר בארבע השנים האחרונות. אז אני רוצה להוסיף לזה ניתוח נוסף שאנחנו עושים ברלב"ד כדי לראות איך מטפלים בתופעה הזאת. אנחנו בעצם מודדים מה האחוז אוכלוסייה מסוימת כחלק מהרכב האוכלוסייה, ובודקים את ההיפגעות של בכבישים. למשל, האוכלוסייה הערבית מהווה 21% מחלקה באוכלוסייה, הוא 21%, אבל היא מעורבת ב-33% מהתאונות. ולכן אנחנו רואים פה פער מאוד משמעותי, זו אוכלוסייה שצריך לטפל בה. עוד אוכלוסייה, זו אוכלוסיית האזרחים הוותיקים, שמהווה בעצם 12% מהאוכלוסייה, אבל מעורבת בערך ב-26%, ואופנועים שכבר דיברנו עליהם. אז כמו שאתה שואל יעקב, מה אנחנו רוצים היום בכנסת, על מה אנחנו רוצים לדבר, אנחנו רוצים בעצם ללמוד מהעולם. איך מתמודדים עם העניין הזה של תאונות הדרכים, ואנחנו לומדים ממדינות אירופה, שאפשר לעשות שינויים מאוד מאוד משמעותיים, מדינות רבות כמו שוודיה, סלובניה ואחרות באירופה הורידו ב-50% את ההרוגים בתאונות דרכים במהלך 5 שנים. אז מה מאפיין את המדינות האלו? כל המדינות האלו כתבו תוכניות רב שנתיות לאומיות למלחמה בתאונות דרכים. זה מה שהרלב"ד מנסה בשנים האלה להוביל. אנחנו כתבנו תוכנית רב לאומית יחד עם משטרת ישראל, משרדי ממשלה שונים, כמובן משרד התחבורה, משרד החינוך, וכל מי שעוסק בתחום הזה של בטיחות בדרכים. כן. התוכנית הזו זו תוכנית חומש שמטפלת בנושא לטווח ארוך. רק בדרך הזאת אפשר להוריד נתונים. כן, מכה שאפשר וכדאי להימנע ממנו, ספק. לפחות להוריד אותה באופן משמעותי. נחמה לאור דרורי מהרשות לבטיחות בדרכים, תודה לך, בוקר טוב. תודה גם לך, יעקב. הניסיון להתאים את לוח החופשות במערכת החינוך לימי העבודה של ההורים נמשך בערך ממתי שיש חגים בישראל, ללא הצלחה ניכרת, אבל יש כאלה שלא מוותרים, וזה חוזר עכשיו לוועדת החינוך של הכנסת. אנחנו אומרים בוקר טוב לחברת הכנסת לשעבר, איילת נחמיאס ורבין. בוקר טוב. בוקר טוב, יעקב. את ניסית, כן, ומניסיונך את יודעת שזה קשה. תראה, גם כשאני התחלתי, אני ידעתי שזה תהליך מאוד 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 ארוך, אבל מה שהיה לי חשוב זה להעלות את השיח, וכפי שאתה רואה, את השיח הצלחתי לשנות. כלומר, הדברים שהיו מקובעים במובן הזה שאי אפשר לגעת בזה, ואי אפשר לשנות, ואי אפשר לעשות, אני חושבת שאת זה כן הצלחתי לעשות. אני אזכיר אולי שני דברים, שני עוגנים חשובים. אחד, אני הלכתי בזמנו לבגץ. אגב, מתוך ידיעה שההסתברות שבגץ התערב ממש בקביעת לוח החופשות היא נמוכה, אבל מה שיצא מהפסיקה הזאת והיה מאוד חשוב, זה שבגץ אמר בצורה מפורשת שצריך להתייעץ גם עם ארגוני ההורים בנושא לוח החופשות. האם זה מיושם או לא? אני לא לגמרי בטוחה. הדבר השני, הייתה ועדת משנה בראשות היום השר עודד פורר, ועדת משנה של ועדת החינוך, שהגישה דוח מאוד מאוד יפה. ואני מוכרחה להגיד לך שבאופן מעניין, גם היום בתפקיד שלי כסגנית נשיא התאחדות התעשיינים, דוקטור רון תומר הנשיא ואני, גם מתעסקים בדבר הזה, כי אנחנו חושבים שהעיקרון הוא עיקרון נכון. עכשיו, אני כרגע לא מדברת אפילו על הפתרון, האם הוא 5 ימי לימוד בשבוע, מעבר של כל המערכת, או שיש סטים אחרים של פתרונות שאפשר למצוא. מה שברור, אני חושבת לכולנו, דווקא אחרי שנת הקורונה או שנתיים הקורונה האלה, שאנחנו ראינו איך הילדים חזרו לבית הספר ביום, בראשון בספטמבר, ושישה ימים אחרי זה כבר היו בחופשה של ראש השנה, אני חושבת שככל שחולף, ברור החיסרון של אלו. הבעיה מוכרת בכל בית בישראל, הילד. מה, איפה זה תקוע? אז למה זה לא קורה? איפה הדבר הזה תקוע? תראה, שרת החינוך, חברתי דוקטור יפעת שאשא ביטון, כשהיא נכנסה לתפקיד, היא דווקא דיברה על זה מאוד מאוד בקול רם. אני חושבת שהיא ראתה שיש לה הרבה מאוד אתגרים נוספים להתעסק בהם בבתי הספר. אני מזכירה לך, כשהממשלה הוקמה, היינו בכלל ערב עליית התחלואה של הדלטה, ובכלל לא היה בטוח אם יצליחו לפתוח את השנה, וזו הזדמנות טובה לברך אותו שוב על זה שהשנה כן נפתחה כרגיל. אני חושבת שזה היה חשוב למרות החששות, אבל ברמה העקרונית,
מישהו צריך להחליט, וכרגע שאני אומרת מישהו, אני מדברת על הממשלה כולה, צריך להחליט שזה יעד ממשלתי שמחייב התייחסות, בין היתר אגב, כי גם כשאני דיברתי על שינוי לוח החופשות, אני דיברתי על עניין כלכלי מאוד מאוד חשוב, שהוא העלאת הפריון במשק. כלומר, המטרה היא שלאנשים גם יהיו מספיק ימי חופשה. אבל בואי נדבר על איפה זה תקוע. המורים, שם זה בארגוני המורים, שם זה תקוע. זה תקוע בעיקר בארגוני המורים. אני, היו לי שיחות על זה עם יפה בן דוד. היה לה לא פשוט עם הגישה שלי, למרות שהיא יודעת שבכל כך הרבה מובנים אחרים, אני תומכת גם במקצוע וגם במורים, שאני חושבת שבאמת זה מקצוע נאצל בעיניי לא פחות מרופא. אבל הם ממש ממש מסרבים לדון בזה, וצריך לזכור דבר אחד קריטי, האתגר הגדול הוא בגילאים הצעירים, בגילאי הגן, בגילאי בית הספר, ששם אגב אני מוכרחה להגיד לך יעקב, שגם הורים הרבה פעמים היו כועסים עליי, שהייתי מדברת על ימי שישי חופשיים, כי הם אמרו לי זה היום היחיד שאנחנו יכולים לעשות סידורים, ולשתות קפה עם בני הזוג שלנו. אני מבינה את הכל, הילדים שלי כבר היום אחרי המערכת הזאת, אחרי המערכה הקשה הזאת, ואין דרך אחרת להגדיר את זה, המערכה הזאת, אני הייתי בחופשה, זאת אומרת, הם היו בחופשה, ואני הייתי צריכה לעבוד, זאת מערכה. אז אני אומרת, אני כאילו קל לי כבר בשלב הזה להגיד, אבל זה לא נכון, אני רואה את ההורים לילדים צעירים, אני מבינה את המורכבות, אני מבינה את העובדה שילדים במדינת ישראל לא נולדים בגיל 3, במערכת החינוך החינם מתמתחילה פה בגיל 3, אנחנו פה בבעיה מאוד מאוד קשה, אבל אני רוצה להביע הערכה עצומה למי שבכנסת לקח את זה עכשיו על עצמו כאתגר, להמשיך לדבר על זה, ואם אתה רוצה סיפור אחד אחרון, נחמד על לצערי, איך נחלם... לצערי, אנחנו חייבים לסיים כאן. אז תזכור בשנות ה-80. בהזדמנות הבאה. בהזדמנות הבאה. איילת נחמיאס ורבין, תודה לך ובוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב. יש לנו עוד עניינים פה מהכנסת היום. עוד דיון היום בוועדה למעמד האישה, נושא של סרטונים וצילומים של נשים שמופצים ברשתות שונות. בואו נדבר על זה קצת. בוקר טוב למשה אברבוך, מאתר המקום הכי חם בגיהנום. בוקר טוב לך. בוקר טוב יעקב. למה בעצם זו תופעה שמיוחסת לנשים יותר? יש הרבה תופעות של סחטנות וכל מיני דברים כאלה. זה במיוחד נשים שחושפים אותן ברשתות? זה ממש באופן כמעט וכמעט בלעדי נשים, וזה באמת נובע מהמציאות שאנחנו חיים וחיות בה. זאת אומרת, הסחיטה הזאת והניצול הזה נעשה בתוך איזשהו הקשר רחב כזה של אלימות מינית ברשתות. כלומר, מה שאנחנו מדברים עליו זה על הפצת תמונות עירום וסרטונים מיניים של נשים, הרבה פעמים על ידי פרטנרים שלהן לשעבר, ונשים בעצם מוכנות לעשות הכל בשביל שהדברים האלה ירדו מהרשת והפסיקו לרדוף אותן, וכאילו יגיעו פחות לבני משפחה, פחות לאנשים מהצבא, פחות לבוס מהעבודה, הן הופכות להיות מאוד מאוד רגישות בשלב שבו הן מנסות גם בהלם ממה שהן מגלות שקורה, וגם מנסות לסיים את זה הכי מהר שאפשר, ואנחנו ראינו את התופעות האלה באות לידי ביטוי גם בכתבות שלי על נשים שדיברו על הדבר הזה, ומאוחר יותר זה התחיל להיכנס גם לכתבי אישום שהפרקליטות הגישה על הנושא הזה, אז באמת חשוב לי גם לציין שמדובר בתופעה שאלפי נשים בישראל נופלות לקורבן, חלקן אלפי, נערות כן. לפעמים, אלפי נשים. אלפי? וואו. אלפי נשים. טוב, כמובן, זה מנוגד לחוק ובלתי חוקי מלכתחילה. מה בעיקר המניע של התופעה הזו? זה נקמנות או סחיטה או סתם האקרים? אני מניחה, כן, תראה, זאת איזושהי נקמנות באמת, אבל זה יותר מזה, זה לא... נקמנות זה מילה קטנה, זה באמת רצון... לבייש ברמה הכי עמוקה שאפשר, להשפיל, וגם בוא נשים את הדברים על השולחן. אני מהרגע הראשון שהתחלתי להתעסק בנושא הזה, ונכנסתי לקבוצות האלה, והתחלתי לראות איך מפיצים להם את התמונות והסרטונים, הרגעים הכי אינטימיים של הנשים והנערות האלה, לצד הפרטים האישיים שלהם, ויש כל כך הרבה אנשים שמסתכלים על זה ומגיבים על זה ופונים לכל אישה ברשתות החברתיות ומציעים לה הצעות מיניות ואומרים לה מה הם חושבים על האיברים שלה ועליה בתוך האקט המיני, ובאמת דברים שאתה לא יכול לדמיין,
זה ממש היגיון של אונס קבוצתי פשוט. אנחנו פשוט רואים את זה קורה לנגד עינינו שם ברשת. אבל זה כן. באמת ההיגיון. ההשלכה של זה היא ברורה. השאלה, מה אפשר לעשות נגד זה? אני אציע אחד, להיזהר בצילומים. שניים, אולי לדבר גם עם ה... או לדבר או לכפות על הפלטפורמות עצמן, למנוע את זה. אבל זה הולך ונעשה מאוד מאוד קשה עם טלגרם וכל אלה. כן, זה הולך ונעשה מאוד מאוד קשה, ואני אגיד לך שגם נשים שלא מצטלמות ושומרות על עצמן, אף אחת לא מבטיח להן שלא יפיצו גם אותן, פשוט ישימו את הפנים שלהם או את הקעקועים שלהם על גוף של מישהי שדומה, בצירוף הפרטים האישיים שלהם, וכשזה קורה לך, זה בקושי משנה אם את שמה או לא, כי הרשת מגיבה אותו דבר, והבוס שלך יכול להגיב אותו דבר, והחברים מהצבא וההורים יגיבו בדיוק אותו דבר, כאילו את שמה. אז זה באמת בקושי משנה. ואנחנו יודעים שטלגרם... השלב הבא. זה לא השלב הבא, זה קורה כבר שנים. אז באמת אני ממליצה, ואני מקווה שזה יעלה היום בוועדה, באמת גם להגביר את האכיפה, ואני חושבת שאני ממש אנסה לפרוס כמיטב יכולתי את הדרכים לעשות את זה בצורה יעילה יותר, וגם באמת המון הסברה, המון חינוך, אנחנו רואים ילדים בני 13 בקבוצות האלה, לא תמיד הם יודעים שזה לא בסדר מה שהם עושים. מצד שני, אני רואה שם באמת אושיות רשת ואנשים בוגרים ומבוגרים עם שכל וניסיון בחיים, אז אני באמת חושבת שאכיפה בשביל לתת מענה לנשים האלה, ובאמת הסברה וחינוך, כי אנחנו צריכים מאוד להשתפר בתור חברה שהדברים האלה קורים בה. משה, באתר המקום הכי חם בגיהנום, תודה לך, בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב יעקב. לראשונה ספורטאים ישראלים מדברים באופן פתוח על משברים נפשיים שלהם. זה קורה בסדרת כתבות של דניאל זילברשטיין מערוץ הספורט. בואו נראה קודם קטע קצר. אני עולה לשחק את המשחק הראשון במוקדמות, ואני לא מצליחה לנשום. פה, הכאב הוא כל כך פיזי, הוא כל כך אמיתי, מי שלא עבר את זה, לא יודע מה זה סבל אמיתי בספורט. הייתי סוג של בדיכאון במשך חצי שנה. העליתי במשקל, הגעתי ל-18% שומן. אני חושב שאני לא מטופל מספיק. זה סוג דיכאון מסוים. אני יכול להגיד אפילו תמידי, אבל יש בי איזה פחד לפתוח את הפצע הזה. מתחיל להרגיש לחצים בחזה, דברים לא נעימים. האוויר מתחיל להיסגר עליי, נשימות כבדות נורא. כן, בוודאי זיהיתם חלק מהספורטאים האלה. בוקר טוב לך, דניאל זילברשטיין. בוקר טוב, יעקב. רק לאחרונה היינו עדים למשבר, המשבר של סימון ביילס, שהיה משהו בקנה מידה קולוסלי, גלובלי, כן? ואתה לוקח אותנו לספורטאים הקרובים אלינו, הישראלים, שמסתבר שלא קל להם. כן, לכאורה נדמה שסימון ביילס זה כאילו בפלנטה אחרת ובחשיפה שונה לחלוטין, אבל מסתבר שהאפקט של לחץ מתמיד ואנשים שלא מוציאים, כי לימדו אותם מגיל אפס להשאיר הכל בפנים, לא להראות חולשה, לכל הדבר הזה יש בעיה, הוא יוצר בעיה, ואני מרגיש, אתה הזכרת קודם את סימון ביילס, ואת השיחות המשותפות שלנו, כשאני עוד הייתי בטוקיו ושוחחנו ככה על המשמעות של זה ועל עולם הספורט וההשפעה של אנשים שנראים לנו תמיד סופרמנים כאלה שמדברים, או במקרה שלה סופרוומן, אתה לא מבין בכלל כמה לאירוע הזה הייתה השפעה על היכולת של ספורטאים ישראלים היום לבוא ולצאת החוצה עם הבעיות שלהם, כשחלק מהמרואיינים אומרים המשמעות של הדבר הזה על האישיות שלהם היא כמו יציאה מהארון. ככה הם התייחסו לזה, כי עדיין יש קשר בושה וקשר מבוכה בתוך חדרי הלבשה סביב הנושא הזה של בריאות הנפש. כן, ואנחנו רואים שזה תופס מקום יותר ויותר בעולם הספורט לצד האימונים הפיזיים, נכון? הרי אומרים תמיד שההכנה הנפשית, החוסן הנפשי הוא לא פחות חשוב מהיכולת הספורטיבית. בוא ואספר לך סיפור בעניין הזה. גל מקל,
כדורסלן מנבחרת ישראל וקבוצת אנדורה מהליגה הספרדית הראשונה, באמת קריירה מפוארת, מצויד בפסיכולוג לבחירתו מגיל 16. למה זה היה לו כל כך קל? כי אמא שלו פסיכולוגית, אז הנושא הזה היה בבית. אבל ספורטאים שאין להם נגיעה אישית לזה, או לחילופין שהם בענפים יותר מצ'ואיסטיים, כמו בכדורגל הישראלי, נמצאים במקום אחר. ואלון תורג'מן, שלערכתי יהיה מלך השערים של ליגת העל בכדורגל העונה, שחקן הפועל חיפה, ראית אותו קודם בכתבה, בעצם עבר התקף חרדה די מחריד כששיחק כליגיונר עדיין והיה בווינה באותה תקופה, והוא פשוט לא ידע מה עושים, כי הוא לא שמע על דבר כזה פחות או יותר, ולא חווה על בשרו התקפי חרדה. ואני חושב שבסדרה גם עומדים על ההבדל בין איך מקל טיפל בעצמו כשהיה בעיצומו של התקף חרדה כזה, לעומת אלון תורג'מן, שממש באקט של ייאוש התקשר לאחותו, כי הוא סומך עליה ב-100%, והיא העבירה אותו ממש פליי ביי פליי, איך לצאת מאותו התקף חרדה, שלתחושתו באותו רגע היה כאילו הוא עומד למות בכל שנייה. תגיד, היה להם קשה לדבר איתך על זה? היית צריך לשכנע אותם קשות להשתתף בכתבות האלה? תופתע לשמוע שממש לא. הטריגר לכתבה הזאת היה בעצם פנייה של אחד הספורטאים שגם נמצאים בפרויקט הזה, שכשעוד הייתי בטוקיו והיה את אפקט סימון ביילס, כתב לי הודעה באמת מצמררת, ושאלתי אותו מה הוא רוצה שאני אעשה בנידון, הוא ענה לי, קודם כל תמחוק את ההודעה. זאת אומרת, עדיין לא ידע לתרגם למילים, או לתרגם למילים מול עצמו, מה עושים כדי שהציבור ידע על זה, וכדי שאנשים ייחשפו ולא יחשבו שהם לבד במגרש. זו הסיבה גם שככה קראתי לפרויקט. וכשחזרתי לארץ, אז התחלתי דיונים מולו ומול ספורטאים אחרים, ואני אומר לך שמתוך השישה הראשונים שפניתי אליהם, אף אחד לא סרב, להפך, שאלו אותי איפה חותמים. זאת אומרת, מתי אתם מגיעים אליי כדי לפתוח את הנושא הזה? רק אדם אחד, שאני לא אציין את שמו כאן, הרגיש זמן קצר לפני רעיון שכבר קבענו, שלא מתאים, ואולי יהיה לזה אפקט של רגרסיה אפילו, על האישיות שלו, על האופי שלו, ועל הדיכאון שהוא סובל ממנו, ואתה יודע, בכלל לא לחצתי, כי פה ברור לי לחלוטין, שאם זה לא בא מרצונו החופשי של ספורטאי, לא עשינו פה כלום. מעניין. והשאר נראה בכתבות שלך, דניאל זילברשטיין בערוץ הספורט. תודה רבה לך. נכון, ימי שני וחמישי השבוע ובשבוע הבא, ארבעה פרקים שעוסקים בבושה, אחר כך בעניין הספורט היחידני בהשוואה לספורט קבוצתי, פי שניים התקפי חרדה ודיכאון על פי המחקרים, הפרק השלישי נוגע בהשפעת הרשתות החברתיות, והפרק האחרון ביום חמישי בשבוע הבא, הבור הכי גדול, היום שאחרי הקריירה. דניאל זילברשטיין, תודה, בוקר טוב. תודה, יעקב. סיפור הרצח הידוע שבמרכזו חווה יערי ואביב הגרנות מגיע לבימת התיאטרון, לקאמרי. ליתר דיוק, איתנו מחזאי הקאמרי, גור קורן, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, יעקב, בוקר טוב. רצח, זעזוע, מחזמר קומי? לא הבנתי את השאלה. האם המחזמר... איך מחזמר? איך אתה עובד בערוץ הכנסת? זה ערוץ מכובד, לא? מחזמר, אותו דבר, זה ז'אנר מאוד מאוד מכובד. זה ז'אנר שאפשר להציג בו דרמה, אפשר להציג בו סיפורים אנושיים, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו מציגים סיפורים אנושיים ומורכבויות בתיאטרון. הסיפור הזה הוא סיפור מרתק מבחינה אנושית. אכן היה שם רצח מזעזע, אף בר דעת לא יראה את ההצגה הזאת ויגיד, לרצוח זה סבבה. ככה שאנחנו, בגלל שקראנו את המחזה הזה וגם שמענו את הלחנים, אנחנו חושבים זה חומר מאוד איכותי ואנחנו עומדים מאחוריו. יש בסיפור הזה אלמנטים קומיים או כלילים יותר? יש, האמת. זה סיפור קצת בלתי יאמן, כן. הסיפור הוא מדהים, הסיפור הוא מדהים. יש בסיפור הרבה אלמנטים סטיריים, יש מצב גם שאנשים יחייכו בקהל, אבל עדיין זה מאוד מאוד מובן שמדובר בשתי נשים שביצעו רצח. ואני יודע שגם אם ימחאו
מאיה דגן ועירית קפלן כפיים בסיום, זה יהיה על הביצוען כשחקניות, ולא למעשה שביצעו שתי אביב הגרנות וחווה יער. כן. אגב, מי היא מי מבין השתיים שציינת, ומה יש לך לומר על הליהוק? מאיה דגן תגלם את חווה יערי, ועירית קפלן תגלם את אביבה הגרנות. אני חושב שהליהוק הוא מצוין, א' כל כן שתי שחקניות מצוינות, וב' יש גם איזשהו דמיון פיזי מסוים. אבל יותר מזה, זה שתי פשוט שחקניות שרוצות להעמיק בשתי הדמויות האלה. מתי הפרמיירה? הפרמיירה תהיה במהלך השנה, עוד אין תאריך, אנחנו עדיין עובדים על זה, וזה יהיה חלק מהרפרטואר של הקאמרי השנה. מומלץ לבוא לראות, ואז כאילו... ראיתי הרבה טוקבקים בנושא. ראיתי הרבה טוקבקים בנושא, ואנשים מזועזעים, אני חושב שהיצירה תדבר בפני עצמה, ואני בטוח שאף בר דעת לא יחשוב ש... רצח הוא לגיטימי, או שמה שהם עשו שם הוא בסדר. לא, פשוט אנחנו מציגים גם דמויות אנושיות ודברים כאלה. פשוט אף אחד לא היה אומר על החטא ועונשו שזה סיפור שמעורר רצח. זה כמו החטא ועונשו. זה עלייתם ונפילתם. בוקורן, מחזאי הקאמרי, אני אודה לך בשלב הזה, כי הגענו לשעה 9. תודה לך, בוקר טוב, בהצלחה. תודה רבה, יעקב, יום טוב. המחזמר בקאמרי בהמשך השנה. עד כאן כנסת הבוקר. אנחנו כאן גם מחר ב-8. שיהיה לכם יום טוב. להתראות.